אותנו, באמת. והדבר שהכי עצבן אותי זה הבדיקה תיבדק וסע. הייתם בזה? כולם עשו את זה, נכון? לא? אז הנה, אני אספר לך, טוב שבת. הקורונה תקפה אותנו במרץ. היינו מלא מלא זמן בסגרים, ואז התחלנו לצאת להופיע עוד פעם, ביולי-אוגוסט כזה. ואז, באמצע יולי, אני חטפתי שפעת מזגנים. התקשרתי, אמרו לי תסמינים, שלחו אותי להיבדק וסע, אז הם עוד היו היסטריים. אני מגיע להיבדק וסע, חניון שמסודר במכוניות בחטא, זה נורא מעצבן שזה בחטא, כי אז אתה מגיע ורואה את כל התור שנשאר לך לחכות. וכל מה שקורה, שאתה מגיע אחרון לתור כלשהו, זה לכעוס על עצמך למה באת עכשיו. נכון? אוף, יכלתי לבוא עכשיו. עוברות חמש דקות, אוף, יכלתי לבוא עכשיו. עוברות עוד חמש דקות, אוף, יכלתי לבוא עכשיו. ואז כשאתה לא אחרון, מגיע מישהו מאחוריך, תסתכל עליו במראה, איזה אפס. אני בתור מחכה, ואז מגיעים לשלושה בודקים. יש שם שלושה בודקים, הם נורא מוזרים. הראשון הוא ממוגן חפר, רק מסכה. אני ניגש אליו, פותח את החלון, מה פתאום? סגור את החלון, קבל מזגן. אני אומר לו, 40 מעלות חום, יא מפגר, יולי-אוגוסט, מה קורה איתך? אומר לי, סגור את החלון, קבל מזגן, אנחנו לא אמורים לנשום את החרא שאתה נושם. עכשיו, אני ידעתי שאז הם היו נורא קלים על העניין הזה של הטייזר. סגרתי חלונות כי ביתי מזגן. מתקדם עוד טיפה, מגיעים לבודק השני. הבודק השני הוא ממוגן יותר, מסכה, הפלסטיק הזה של האנטיווירוס, כפפות. זוכר את התקופה של הכפפות? רק לא לגעת בדברים. הוא לא אומר כלום, הוא רק מסתכל במבט כועס כמו בודקת בבגרויות. וכועס סתם. מקדם אותי בתור, אני מגיע לבודק האחרון, הוא אסטרונאוט. אני מגיע אליו, הוא פותח לי את החלון ככה מעליב כזה, לא צריך יותר מקצת, וזה, סבבה, מכניס את היד, דוחף לי מטוש. זה מה שהוא רצה להיות שהוא גדול, דוחף מטושים. דוחף לי את המטוש הראשון לתוך הפה, לעומק, עד שהשפה שלו, עד שהאצבע שלו נוגעת בשפה שלי. אני... דופק לי גרון עמוק, רמה של פורנו. שמעת פורנו, התלהבת. אני חייב סם. מושך את המטוש, שם במבחנה, לוקח את המטוש השני. אותו האורך, לנחיר. פסיכופת. עכשיו, אני נורא התרכזתי לא לזוז. למה לא לזוז? כי פחדתי שישבר לי המטוש בתוך האף, וזה מוות פדיחה. כתוב בעיתון, סטנדאפיסט אלמוני מת ממטוש באף. זה נורא מפדח. דחף לי את המטוש, דוחף, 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 הגיע כל כך לעומק, הפעיל לי את המוח ידני. ויש לי מוח קטן, אני נכשל בבדיקת דם. נשבע לכם, אתם רואים את הבליטה פה שיש לי בראש? זה מזה, מהמטוש. לא משנה. בקיצור, הוא דוחף לי את המטוש, אני מתרכז לא לזוז, 40 מעלות חם לי, אני מזיע במקומות שלא ידעתי שאפשר להזיע בהם. אני מתרכז, מתרכז, מתרכז מהריכוז. יצא לי כזה... הוא בדיעבד הסביר לי שנוד יכול להיות לי פטיש, שלף את היד, לא, טאק, מוציא מהחלון, סגור את החלון, סגור את החלון, סגור את החלון, אני סגרתי את החלון. מה יצא? יצא מצב שאני כלוא בתוך האוטו 40 מעלות חום, הנוד מסתובב באוטו, אין מזגן והדרכי נשימה שלי פתוחות עד המוח. אני את הנוד הזה לא הרחתי, אני הבנתי אותו. חברים, תודה רבה לכם, אני אוהב אתכם.